חרבט קורקוס. למעשה אנחנו נמצאים בנקרופוליס של חרבט קורקוס. הנקרופוליס זה עיר המתים. עוד לפני שאני אדבר על הנקרופוליס, אני אדבר על החורבה, כמו שדיברנו בחרבט מטווה. הדברים שהם דומים פה, ואחרי זה נרד לרזולוציה של הבית קברות פה של הנקרופוליס. נדבר על הקבר המפואר שנמצא פה מאחורינו, ועל הקבר שהיה בהתחלה למי שראה, מצד ימין. ואחרי זה נשאל את עצמנו מי היו התושבים בחרבט קורקוש, מי נקבר אולי בקבר המפואר הזה, ובכלל מי האוכלוסייה שהייתה פה באזור. בשביל כל זה הבאתי סדרה של ספרים לפה, וצמצמתי עוד חצי, השארתי בבית. לא חסרים המאמרים והזיהויים והמחקרים, רק צריך לפתוח את הספרייה. כל אחד יש ספר שקשור למשהו, לפתוח את הספרייה, ללמוד ולהכיר את הדברים. אנחנו נמצאים בחרבט קורקוש. חרבט קורקוש נמצאת כ-200 מטר מערבה, אנחנו נעבור דרכה כשנמשיך. החורבה ראשיתה, עוד לפני זה אני אגיד, האנשים שבאו לזכור פה, אנשי הסקר של ארץ ישראל המערבית ב-1873, קינצ'ר וקונארד, באו וסקרו כמו שסקרו פה כל חורבה, והוציאו איזה 10 כרכים על ארץ ישראל ומפה מפורטת. יש לנו את המפה של ה-PF, אפשר להיכנס בעמוד ענן, לראות איך קוראים בחורבה. תהפכו את המפה בעמוד ענן למפה הבריטית, תראו פה חרבט קורקוש. והם באים לפה בשנת 1873, סוקרים פה את האזור, והם מגלים פה ממצאים מאוד מאוד חשובים שאנחנו נדבר עליהם עוד מעט בהמשך. אחריהם באו בשנת 68, אמרתי, אחרי מלחמת ששת הימים, מעבר לסקר הגדול שעשו פה, סקר תשכח, הגיע לפה פורד בשנת 68 וחקר את האזור. אני בכוונה אומר אותם כי אני אציין אותם אחרי זה, שאני אגיד מה כל אחד אמר. אחריו מגיע לפה בשנות ה-80 שמעון דר, שעושה פה סקר מאוד רחב, את הספרים שלו לא הבאתי, התפרוסת היהודית בימי המשנה והתלמוד, התפרוסת הביזנטית, משהו כזה בימי המשנה והתלמוד, במערב השומרון, שני כרכים מאוד מאוד גדולים, קשה להשיג אותם. בשנות ה-80, אז הוא סקר את החורבה הזאת, והוא סקר את חרבט אל-בוראק שנגיע בהמשך, הוא כתב עליהם רבות, עשה מחקר מאוד מאוד מקיף על האזור הזה, ויצחק מגן גם כן בשנות ה-80, שלאחרונה הוא גם כן ביקר פה, וכמובן הסקרים החדשים של דביר אביב ואהרון, של דרום השומרון, וסקרים של כל מי שמגיע לפה ומתחילים לאט לאט לכתוב מאמרים. אני אציין מאמר אחד, ספר במעבה ההר, אמרתי כל שנה יש כנס של מדרשת הרי גופנה בחשמונאים באזור סוכות, מי שיהיה על התפוצה של המייל יקבל הזמנה לכנס, וכל שנה יוצא ספר מחקרים, ספר ברמה מדעית, עורכים אותה אהרון טאבגר ופרופסור זוהר עמר ועוד. הכנסים כמו כנס יהודה ושומרון, מי שמכיר באריאל, אז בכנס השלישי, בכנס הקרוב בסוכות יצא הספר של שנה שעברה, ככה זה עובד, מאבדים את החומר שיהיה ברמה גבוהה. אז יש פה מאמר, אני אעביר את הספר מי שירצה אחרי זה, יש פה מאמר על מערכות הקברים במערב השומרון, מאמר של דביר אביב שהופיע בכנס השלישי, מוזמנים לקרוא, זה המקום היחיד שהוא מופיע המאמר הזה, ומי שרוצה אפשר לרכוש, לא עכשיו כי אין לי פה, לא סחבתי על הגב, אבל אפשר לרכוש את ארבעת הכרכים דרך המדרשה, קובץ מחקרים. למעשה משנות ה-80 למעט אוניברסיטת אריאל לא הוציאו כמעט קבצי מחקר. שנות ה-80 הייתה פה תקופה מאוד מאוד גדולה, המון ספרים, בית ספר שדה עפרה הוציא המון קבצי מחקר, שומרון ובנימין וכן הלאה, ובעצם זה דרך עד 6 שנים האחרונות פחות או יותר, 7 שנים האחרונות שהתחילו לזכור את האזור מחדש ויש לנו קבצי מחקר חדשים. אז חרבט קורקוש, השטח שלה הוא כ-15 דונם, ב-15 דונם יש לנו כ-500 תושבים, לעומת זאת אל בורק שנגיע אליה היא 30 דונם, כ-1,000 תושבים, זה ההתיישבות שיש פה, התיישבות מאוד מאוד גדולה בתקופה ההיא. ראשיתה בברזל בית, בית ראשון, ואחריתה בתקופה הרומית ביזנטית, כמו כל האזור פה בעצם, כמו מטווה, כמו חרבט חמד שדיברנו עליה בהתחלה, כמו אל בורק, כמו דיר קלה, דיר סמן, דיר אל מיר, דיר דיקלה, ועוד רבים ורבים המקומות שנמצאים פה באזור, רק תפתחו מפה. וכולם פחות או יותר מדברים על אותם תקופות.
כשאנחנו מדברים על חירבת קורקוש ואנחנו מגיעים לנקרופוליס המדהים הזה, אנחנו שואלים את עצמנו הרבה שאלות. מה הדבר הזה עושה פה, מאיפה אנחנו מכירים את זה, וכן הלאה וכן הלאה. אני רוצה להתמקד בתקופה המרכזית של החורבה. התקופה המרכזית זה התקופה החשמונאית, הרודיאנית, תקופת בית שני, זה השיא של החורבה פה, השיא של אלבורז, זה בתקופה הביזנטית, נדבר על זה. השיא פה בבית שני, וככל הנראה הקברים קשורים לתקופה הזאת. הנקרופוליס של קורקוש, הנקרופוליס זו עיר המתים, בסדר? עיר המתים זה נקרופוליס, יש פה כ-15 קברים, רובם קשוטים, למעט קבר אחד מרכזי שזה הקבר הגדול הזה, ועוד קבר שהיה שם בהתחלה, אחרי זה מי שלא ראה יכול להגיע אליו. והקברים האלה הם קברים מאוד מאוד מרשימים. כל הקברים בנויים פחות או יותר אותו דבר, הקברים הפשוטים. יש לנו המון סגנונות של קברים, יש לנו קברי מקמר, שוקת, קברי כוכים, מצדבעות וכן הלאה. הקברים פה הם בסגנון הכוכים, כל אחד שיכנס, היה פה מישהו שנכנס ואומר לי, היי, ראיתי כוכים מימין משמאל, אז בכל אחד יש פה כוכים שהמרשים ביותר זה הקבר הזה, ואפילו יש פה קבורה בקומות, כמו שיש בהר המנוחות בירושלים או בבית עלמין ירקון, יש פה קבורה בקומות, כבר בתקופה, תקופת בית שני, לא רק פה, בעוד מקומות נוספים, בתוך מערות קבורה עשו מפלסים למעשה. כדי להבין, לפני זה, לפני שנבין מי היה פה ואיך, אני אסביר על הקברים, איך הם בנויים, איך הם נראים. בהתחלה, כשאנחנו באים לבנות עיר, מה אנחנו צריכים כדי לבנות העיר? בלוקים, אבנים. איפה מוצאים אבנים? מים, נכון? זו התשובה לשתי השאלות. איפה מוצאים? מוצאים איזה מחשוף סלע, חוצבים אבנים, כל הריבועים שאתם רואים, זה בעצם, עשו חציבה, היו כל מיני שיטות להוציא את זה מהסלע עצמו. לצורך העניין, שיטה אחת, עושים חציבה בצורת מרובע, שמים עץ בפנים, מרטיבים אותו, ואז הוא מתנפח וזה שובר באיזשהו שלב את הסלע, ואז ככה הוא מתנתק, ככה חוצבים, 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 ובונים את העיר שנמצאת למעלה. בשלב יותר מאוחר הופכים את המחצבות האלה לבריכות. יש פה מאגרי מים מאוד מאוד גדולים ששימשו את החורבה, נמצאים באזור הזה. ולאחר מכן בסוף גם תושבים מתים, אז בונים קברים בתוך אותם חציבות כדי לא לחצוב פעמיים. והקברים המפוארים, ככל שהם יותר מפוארים, מן הסתם הם לאנשים יותר עשירים, יותר מכובדים. לא בכל מקום נמצא קברים כאלה, יש מקומות שלא נמצא בכלל קברים, וכן הלאה וכן הלאה. הקברים עצמם, נרד לרזולוציות שלהם לפני שנגיד מה היה פה, כדי שנבין שזה יעזור לנו להבין אותם. הקבר, אנחנו לא רואים אותו, אבל הקבר הראשון שהיה בצד ימין, כל מי שראה, היה לו סיטוט שוליים. ממש, זה קבר מקמר חביתי נקרא, פחות או יותר בסגנון הזה, מקמר חביתי, עגול, שהוא מסביב, מסוטט על הסלע שלו, ממש כמו אבני הכותל. אבנים עם סיטוט שוליים, בעצם זה לא אבנים, יש שם רק סיטוט שוליים ומעין אומנות כאלה שמסוטטות שם, שמה זה מאוד מזכיר לנו? איך? עוד? אורדוס, כותל, אמרה מערת המכפלה, נראה בדיוק אותו דבר. יש להם סיטוט שוליים, זה מאפיין מאוד את התקופה ההרודיאנית. זה כבר מתחיל לענות לנו על השאלה מה היה פה. זה הקבר הראשון שהיה בצד ימין. כל הקברים שנכנסים אליהם, ואני עוד לא נוגע בקבר הגדול, כל הקברים, מה יש בפנים? אומרת לנו המשנה במסכת בבא בתרא, מי הכי קטן פה? נועם? וכמה יונתן? 11. כנס שם לקבר, תספור לנו כמה כוכים יש בפנים. כוכים זה המחילות. מסכת בבא בתרא, פרק ו' משנה ח', המוכר מקום לחברו לעשות לו קבר, וכן המקבל מחברו לעשות לו קבר, עושה תוכה של מערה 400 על 6, ופותח לתוכה... כמה? עזוב מים, כמה כוכים? אתה מסג'ר אותו? הוא לא רואה?
אני אמשיך להכיר את המשנה, הוא תכף יגיד לנו כמה יש שם. עושה תוכה של מערה 400 על 6 ופותח לתוכה 8 כוכן, 3 מכאן ו3 מכאן ו2 כנגדן. והכוכן אורכן 400 ורומן 7 ורוחבן 6. רבי שמעון אומר, עושה תוכה של מערה 600. יש דיון, כל אחד אומר מידות אחרות. רבי שמעון אומר, 4 ל-4 רוחותיה. רבי שמעון בן גמליאל אומר, הכל לפי הסלע. משמעות הדבר, הכל לפי מה שהסלע נותן לנו. אם הסלע בדיוק נשבר פה, אז אני לא יכול לעשות הרבה כוכן. אני לא יכול לעשות מערה גדולה. יש דעה אחת שאומרת 13, דעה אחת 8. כמה יש לנו פה? הוא אומר 5. 5 כוכים. זה כנראה לשיטת רבן גמליאל. 3 קטנים ו-2 גדולים. הכל לפי הסלע. המשמעות היא שפה יכלו לעשות, או שרצו לעשות, 3 כוכים, ולא חייבים דווקא 8 או 13. אבל מה שאני באתי להגיד, שדנים במשנה כמה כוכים עושים במערה. זה כבר אומר לנו שכנראה, המערות האלה, אם יש להם כוכים, אנחנו נכנסים ויש כוכים, הם יכולים להיות מתאימים לתקופת המשנה והתלמוד. דיברנו על משנה במסכת בבא בתרא. זה לא מחייב, כי גם בתקופה הרומית אנחנו יודעים על קברים שנקברו בצורה הזאת, וגם בתקופה הביזנטית. מה ההבדל, דרך אגב, בין בית ראשון לבית שני? אנחנו יכולים להגיד בוודאות שזה לא בית ראשון. מישהו יודע? בית ראשון זה משכב. משכב ו... יפה. מה כתוב על יעקב? ויאסף אל עמיו. בבית ראשון, תמיד, מי שמכיר מאחורי מרכז מורשת בגין, מתחת בניין עמקה יש קבר מאוד יפה שאפשר לגשת לראות ללא תשלום. יש מאספה, מניחים את המת למשך שנה, הוא נרכב, ואז לוקחים את כל העצמות ומכניסים לתוך בור שנקרא מאספה, את כל המשפחה מכניסים בסוף לתוך בור קטן. מקפלים את העצמות ומכניסים לתוך בור. זה המאספה, זה בית ראשון. בבית שני, השתכללה השיטה ונהיו דברים אחרים. תכף ניגע בדיוק מה עשו עם הכוכן. אז אמרנו יש כוכן בפנים, אני אגיד כבר עכשיו, הכוכן בעצם שכבו בתוך הכוכן, כשכל אחד ייכנס פה למערה אחרי זה ואני רוצה שתיכנסו, אתם תיכנסו ותראו בור. הבור הזה נקרא בור עמידה. למה עמידה? כדי שלא תצטרך להתכופף. אתה נכנס, יש לך בור עמידה, אתה עומד, מטפל בגופה, שם את הגופה בתוך הכוכן, אתה יכול לסגור, יש גם מערות קבורה שיש מין סיטוט שיקוע. שאפשר לסגור את הפתח, ואחרי שנה שגופה נרכבת, לוקחים את העצמות ומכניסים לתוך סרקופג. סליחה, לתוך גלוסקמה או סרקופג. גלוסקמה זה בהכרח בית שני. בסדר? גלוסקמה זה מעין קופסה. אני אעביר אחרי זה את הספר, תסתכלו במאמר, רואים שם גלוסקמאות. לא הספקתי להדפיס תמונות לזה. וסימה זה מעין קופסה עם מכסה פחות או יותר בגודל כזה שבנויה מסלע רך, קרטון בדרך כלל. יכול להיות כתוב עליה את השם של הנפטר, יכול להיות איזה רוזטה כמו מה שאנחנו רואים פה, ואת זה מניחים בתוך הבור או בכל מיני מקומות, משאירים שם את הגלוסקמאות. אלה הגלוסקמאות לרוב לא נמצאו שלמות, יש מקומות שכן אפשר לראות אותם במוזיאון ישראל, בירושלים וכן הלאה. הגלוסקמאות מעידות שזה בית שני, אבל הרבה פעמים אנחנו יכולים למצוא שברים, וגם אתם כשתיכנסו אתם יכולים למצוא שברים. ואם מצאנו שברים של גלוסקמה, וככל הנראה בית שני. פה אני לא מצאתי שברים, במוקד תעבוד שעוד מעט נדבר עליה מצאתי שברים בהדרכה ביום הבחירות, ועד היום אפשר ממש לראות את השברים של הגלוסקמאות. אז זה מה שקורה בתוך המערה. יש מערות עם כמה מפלסים של כוכים, וזה מה שיש בתוך המערה. אם אני הולך לחזית, וזה מה שאנחנו רואים פה, אז יש את החצר, ואחרי זה יש לנו את כל האיתורים שנמצאים מסביב. תנסו להסתכל על איפה שאני מצביע. הקבר הזה בנוי בשתי סגנונות. יש לו עמודים, האומנות האלה, שבעצם חצובות רק ליופי בצדדים בסגנון דורי, ושני עמודים שלא באתרם כרגע שנשדדו בסגנון יוני. כאן היה מפלס, המפלס היה יותר נמוך, ובעצם הייתה פה חצר גדולה ששייכת לקבר הזה. בעצם היו פה 4 עמודים, זה מבנה מאוד מאוד ספציפי וחשוב, שתכף נדבר עליו, אני גם אעביר תמונות, זה במקרה יש לי. למעלה יש הכתובת הענקית לצורך העניין נקראת אפריז, באמצע יש רוזטה רבת עלים, רוזטה שנמצאה במצדה כזאת, בקברים בירושלים וכן הלאה וכן הלאה,
ושני זרים בצדדים. זה מבחינת האף רזמה שנמצא למעלה. תוך הקבר, אחרי החצר, במבואה, יש לנו את הפתח, ומעליו גומחה. הגומחה הזאת רואים שהיא פוגעת בכל הסיטוט שיש שם. כשאני ראיתי את הגומחה הזאת, עוד לא הבנתי מספיק, אבל זכרתי שראיתי בפטר משהו דומה. הגומחה הזאת זה גומחה עקומית ששמו בה פסלים לעבודה זרה, לעבודת אלילים. כן, זאת הגומחה, רואים שהיא לא הייתה במקור בתוך הקבר, והיא נחצבה מאוחר יותר בתקופה עקומית לעובדי אלילים, והיא לא שייכת בעצם לקבר עצמו. מה שמעניין בקבר הזה ספציפי, ואני אעביר כבר עכשיו את הספר, אנשי הסקר של ארץ ישראל, יש פה סימניה, אתם יכולים להעביר ולדפדף על המאמר. בנוסף, איך? גפן, איפה אתה רואה גפן? גפן אין פה, זה אולי במוקת העבוד. מה שמיוחד בקבר הזה, אנשי הסקר שמגיעים לפה, הם מציינים, תחו מי שירצה את המדריך למטייל בשומרון, הם שמו את התמונה שלהם, או את הסרטוט שלהם, סליחה זה לא תמונה, את הסרטוט שלהם מהמערה הזאת, והם מציינים שהם זיהו פה מנורת חמישה קנים. איפה הם זיהו אותה? תרים טיפה את היד, שמאלה טיפה, עוד טיפה, באמצע, באמצע, שמאלה שלי, טיפה שמאלה ולמטה, שים את היד, תתכופף מתי, שמאלה, שמאלה, בדיוק שם, פחות או יותר שם, טיפה יותר למטה. שם הם זיהו מנורת חמשת קנים, המנורה לא קיימת, לא רואים אותה. והם מציינים, זיהינו מנורת חמשת קנים, זה בית שני. אנחנו מגיעים לפה, אין מנורה. מה שקרה, כנראה השחיתו אותה. למעשה, כנראה, ואנחנו יודעים את זה, מי שיסתכל במאמר או בסרטוט שלהם, אין לי אותו פה כדי להראות לכם, למעשה, רואים בסרטוט שלהם משהו כזה. ומנורה, כמה קנים זה? שבע, לפחות, יכול להיות שש אולי. יש מחלוקת תנאים בעניין. אוקיי. האם מותר לעשות מנורה מחוץ? ולכן יש מנורות, יש דעה שאומרת יש הדעה שאומרת שאפילו מחוץ שלא לשימוש, בסך הכל לסיטוט ללא גם מסור, ולכן יש לנו במיוחד לנחות בגולן, בתקופת התלמוד, המשב התלמוד, מנורות של חמישה, שמונה ואפילו תשעה כאן. אוקיי, תודה. אז יכול להיות אופציה, אבל ככל הנראה זה לא, כי אנחנו מסתכלים על הסרטוט ואנחנו רואים איזה משהו כזה, אני שם את היד שלי פחות או יותר, ואנחנו מסתכלים על התמונה, ויש לי את התמונה של המערה, אם אמרתי לכם ענף דקל, חמש קנים של ענף דקל, חמש פסים, שנמצא באלמטאווי, אחד לאחד, ויש עוד מקבילות, שתכף נדבר עליהן, אחד לאחד אותו דבר, ענף דקל עם חמש ענפים שהיה פה. וכנראה זה ענף דקל, זה לא מנורה, זה ענף דקל, אבל זה עדיין מאוד מאוד משמעותי, כי הענף דקל הזה הוא סממן ומוטיב של קברים בימי הבית השני בירושלים. יש לנו שלושה כאלה בשומרון, אחת פה, אחת באלמטאווי, ואחת בחירבת כפר ביתה, ליד הווארטה, ליד היישוב איתמר. אני אעביר עכשיו דף עם תמונות. החורבה הזאת לא נמצאת לבד, בבקשה. החורבה הזאת לא נמצאת לבד, המוטיב הזה לא נמצא לבד, איפה אנחנו רואים עוד דברים כאלה, מי יודע? על יד בית אריה, יפה, ניגע בזה, מה עוד? דיר הדרב, אלי הייתי שם לפני איזה שבע שנים. דיר הדרב ליד קירת נטפים, יפה. ואיפה עוד יש לנו? אמרתי חירבת כפר ביתה ליד הווארטה, ליד איתמר. ואיפה עוד בארץ ישראל יש? קברים כאלה מפוארים? בירושלים. ישר שאנחנו מגיעים לפה, אנחנו מסתכלים ואומרים, יש לנו מתחת להר הבית, יד אבשלום, קבר בני חזיר, קבר בת פרעה, יש לנו קברים כאלה מפוארים. אז כבר מהדמיון אנחנו יכולים להגיד שהקבר הזה הוא מתאים מאוד לקברים שיש מתקופת הבית השני בירושלים. מתפתח המחקר ואנחנו יודעים יותר ויותר לרזולוציה, אז אמרנו, מצאנו פה את הענף דקל, ויש לנו עוד חורבות שנמצאות פה, העברתי ביניכם את התמונות, אז בתמונות
יש שם שלושה קברים, לא הכל, כי זה היה להדרכה אחרת. יש במוקד תעבוד סדרה של קברים, שאחד מהם מרשים ומפואר ביותר באפריז שלו, למעלה, חקוקים, כפנים ומוטיבים מאוד משמעותיים של הבית השני, עם גם ציורי קיר על אחד הקברים, גם כן קברי כוחים מאוד דומים לקבר הזה. זה מוקד תעבוד ליד אריאל. עוד במערב השומרון יש לנו את דר אדר, שהוא כן מופיע פה, שהוא מאוד דומה לקבר הזה, רק הרבה יותר גדול והרבה יותר מרשים, הוא הכי יפה שיש בשומרון, ממש ליד קראו עד בני חסל, עד קראת נטפים. קבר מרשים מאוד, גם כן שתי אומנות, שתי עמודים, קבר ענק עם סיטוט שולי, כל הקיר שם עם סיטוט שולי מרודיאני, ומתאים מאוד מאוד לתקופה. כנראה, אני לא ארחיב על דר אדר עכשיו, כנראה של תלמי שרודוס, שהיה אחראי על המיסים פה באזור, זה תכף יתחבר לנו כדי להבין למה הקברים דווקא פה, כל המערכת הקברים הזאת. זה דר אדר, שלא נבקר בה היום, ויש לנו את חיר בכפר ביתה, ליד יישוב איתמר, ליד הוורטה. אם כן, יש לנו פה מערכת של מספר אתרים, ארבעה אתרים, במערב השומרון, עם קברים מפוארים, שהמקבילות שלהם מאוד דומות לירושלים. מה המקבילה הכי דומה של קורקוש? דר אדר. המקבילה הכי דומה של דר אדר בירושלים, זה התמונה האמצעית בדף שהעברתי לכם, קבר אום אל-עמד, הוא נמצא מתחת לגבעה הצרפתית, יש שם ואדי, לא זוכר את שמו, יש שם קבר, תפתחו מפה, תראו, אום אל-עמד, קבר שהעמודים שלו לא שרדו, אבל גם כן, שני אומנות, שני עמודים, ממש בסגנון הזה, רק יותר גדול, יותר מרשים, העתק מדויק, אום אל-עמד ודר אדר, במעתק מדויק, כמעט אחד לאחד. שם יש, התמונה הראשונה זה דר אדר, בתמונה השנייה זה אום אל-עמד. למה הבאתי אותם ולמה הבאתי דווקא את ירושלים? כדי להבין שהקברים האלה יש להם מקור, לא הגיעו סתם לפה. וזה אולי יענה לנו על השאלות מי היו פה, מי עשה את הקברים האלה וכן הלאה וכן הלאה. אז אנחנו נמצאים בבית השני. הבית השני נהוג, אני אפתח פה מפה, המפה הזאת היא לא מפה רגילה, היא מפה של תקופת הבית השני. מפה חדשה, אבל מי שיתקרב יראה, יש פה גבול ירוק. הגבול הירוק, מתחתיו יש יישוב יהודי מאוד צפוף בבית השני, וצפונית, טיפה צפונית, אנחנו נמצאים ממש על קו הגבול הירוק הזה, וצפונית אלינו אין יישובים יהודיים בבית השני. מה יש בבית השני צפון אלינו? שומרונים. אנחנו נפגוש אותם באלבורק ונדבר עליהם, וזה אולי יעזור לנו לענות על השאלה מי היו פה. נהוג לחשוב שאחרי חורבן בית המקדש, אפשר את המפה בבקשה, נהוג לחשוב שאחרי חורבן בית המקדש היהודים עזבו פה את האזור, אבל לא ככי, עזבו את ירושלים, החריבו את ירושלים, החריבו את בית המקדש, ולמעשה עד סוף מרד בר כוכבא יש יהודים פה באזור. האומנים שעבדו בירושלים, זו דעתו של יצחק מגן, האומנים שעבדו בירושלים פתאום נהיו מובטלים, לא היה להם עבודה, הם התחילו להגיע לאזורים אחרים, ויצחק מגן רוצה לטעון שהקברים, כל הקברים שנבנו פה באזור, נבנו בשלהי תקופת הבית השני אחרי חורבן הבית. אותם אומנים שהיו בירושלים מגיעים לפה, ופה הם חולסים את אותם קברים מעתקים מדויקים. וזו הסיבה שדר אדר מאוד דומה לאום אל-עמד. יכול להיות שאותו מתכנן, אותו אדריכל, הוא זה שעושה אותו אומן, הוא זה שמסטט בדר אדר, והוא זה שמנחיל פה את אותה טכניקה, את אותה אומנות. ולמעשה כנראה הקברים האלה, לפי דעתו של יצחק מגן לפחות, נחצבו וסוטטו בשלי ימי הבית השני, כלומר חורבן בית המקדש, אין יהודים בירושלים, היהודים נמצאים פה באזור. ועוד חיזוקים לזה יש לנו מהסקרים האחרונים, שעד האזור הזה היה חורבן, היה מרד בר כוכבא, מצאו מערות מפלט ליד בדואל, מערת עיר אקבת אין ג'ומיה, מערת מפלט מאוד גדולה ליד אבוד, ומלא מערות מסתור, שלא נדבר עליהם בסיור הזה. ולמעשה האזור הזה נחרב מבחינה יהודית בסוף המרידות, בסוף מרד בר כוכבא, והאזור נהיה מיושב על ידי הרומאים ועל ידי הביזנטים. אנחנו מנסים לשאול את עצמנו עוד שאלה, אז ענינו, מי ישב פה? מי ישב פה? יהודי, מתי? ישבו בבית שני, מתי חצבו את הקברים?
אחרי החורבן, מתי זה שלם מהבית השני? על פי התגובות נראה שאתם רדומים או עם מכת שמש. בשלה הבית השני אמרנו חצבו את הקברים, בשביל מי בנו את הקברים האדירים האלה? זאת השאלה הבאה שאני שואל. עוד פעם בקול? זאת אומרת, אסטסיאנוס מעביר לפה את כל השירי ירושלים, או מי שהסכים לצאת ירושלים, כמו בית כלא, הוא שם את הבקופתא. אבל הם נשארו. אני רוצה לתת הצעה שונה. הראיתי לכם במפה שאנחנו נמצאים על קו גבול. בקו הגבול הזה, אנחנו בעצם בקו גבול בין היהודים לבין השומרונים. בקו גבול, כמו בכל קו גבול, יש חיכוכים, יש מרידות, יש מלחמות, יש בעיות. וצריך לשים שם אנשי שלטון. אותם אנשי שלטון הם אלה שכנראה נקברו באותם אחוזות קבר מפוארות. בן אדם פרטי, ככל שהוא יהיה גדול, לא יכול לבנות לעצמו כזאת אחוזה. בטח לא דרדאב ובטח לא מוקד תעבוד שאנחנו מכירים. זה דווקא אנשים שהיו מהשלטון ויש שם מזהים. את דרדאב ששייך לתלמי שרודוס, שייך על כל נפת חריס, על כל האזור של חריס, האזור הזה. הקבר שנמצא ליד קרוואת בני חסן. ולמעשה כנראה הקברים האלה נחצבו בשביל אותם אותם אנשי ממשל שהיו פה באזור. אנחנו, כשחשבתי על הסיור אמרתי את התשובה נענה באל בורק, אבל עניתי כבר את התשובה ואנחנו נראה אותה בפועל באל בורק, כי אל בורק הייתה שומרונית. ממש נמצאת מעבר לכביש, יכול להיות שהכביש היה קו הגבול. בינינו לבין השומרונים, בין קורקוש לבין השומרונים, לדבר על הדילמות של זה טיפה ועל המשמעות של זה במשנה ובתלמוד, איך זה בא לידי ביטוי. אז ככל הנראה הקברים המפוארים האלה היו של אותם אנשי שלטון. שאלות על חירבת קורקוש, על הקברים. יש איזשהו דיון בשם קורקוש? לא שאני מכיר ובדקתי. עושים מגדלים. מאספה? אני לא פוסק, אין לי מושג. אבל כבר קומות יש לנו בהר המנוחות ובבית עלמין ירקון ראיתי, שגם כן בונים בקומות. ויש על זה מחלוקות. ויש על זה מספיק מחלוקות. אנחנו יכולים להגיד שבבית שני כבר התירו את הדבר, ואולי גם בהמשך. עוד שאלות? רוב הקברים פה, ובכלל הקברים נשדדו. אתם עשו סקרים, עשו מעט ניקויים, רוב הדברים שאתם רואים זה דברים שנשדדו. בוצע חפירה לפני שנתיים של קבר יפה בחיר בית חמד ליד ברוכין. זה קבר ככל הנראה תקופה רומית, מאוחרת, ביזנטית, לא שייך כמו פה שאנחנו יודעים להגיד בית שני. יובל פלג זכרונו לברכה חפר, לא הספיק ונפטר, הוא דיבר על זה אבל בכנס יהודה ושומרון, אחד הכנסים שם האחרונים, הוא דיבר, אני לא הייתי בכנס אבל שמעתי שהוא דיבר על ההבדלים בין הקברים שם לקברים פה, בין בית שני מובהק לרומית ביזנטית, וכנראה שיש הבדלים. עוד שאלות? איך? כן? יכול להיות יהודים. הורדוס היה יהודי. היה גר דומה, היה יהודי. יכול להיות שהיו אנשים שהתברגו במערכת, אבל זה לא... זה האוכלוסייה שהייתה פה, האוכלוסייה היהודית בכל אופן. אז אני רק אסגור את זה. אז אמרנו חירבת קורקוש, בית שני מובהק, הרודיאני, חשמונאי הרודיאני, נחרב ככל הנראה בסוף מרד בר כוכבא. בשלי, ימי הבית השני מגיעים לפה אומנים יהודים, מסטטים את המערכת קברים המפוארים האלה שהמקבילות שלהם הם בירושלים, דר אדר, מוקד תעבוד, חירבת כפר ביתא ואום אל-עמד בירושלים, ומפה אנחנו יוצאים לכיוון, המעבר גבול נקרא לזה, חוצה שומרון, ולאל בורק השומרונית, מאוחר יותר ביזנטית, ואולי נדבר סליחה, אני אגיד עוד משהו, לא דיברתי פה, קודם בדרך ליד החרוב, מי שיעלה פה למעלה גם כן יסתכל לצד שני, יראה כפר שנקרא בטרימה.
ועד קוצר הזמן אני לא אדבר על זה פה, אני אדבר על זה באל בורק כי זה קשור גם כן לאל בורק. בית רימה מוכיחה לנו את זה שהייתה פה התיישבות יהודית ענפה בימי המשנה והתלמוד, אנחנו נדבר על זה באל בורק. זהו.